Say again. אנחנו פותחים סליחות שומע תפילה עדך כל בצורן ימות. אחרי כמה פסוקים מדברים באיזה הרגשה אנחנו ניגשים בבושת פנים כדמים וכריתים שומע תפילה עדך כל בצורן ימות. בעצם היה צריך להיות שומע תפילות כל בשר, כולם מתפללים. אומרים רבותי זר בפסיקתא רבתי, אמר רבי יוחנן היקונים, תמונה שאנחנו פוגשים, אז אלף בני אדם מביטים בה. כל אחד ואחד אומר, קיבי מהבטן. איזו תמונה גדולה, כל מי שמסתכל רואה כי לתמונה עונה אליו. ככה הקדוש ברוך הוא מביט בכל אחד ואחד מישראל, ואומר לנו כי השם אלוקינו. אמר רב לוי יש לך ללמוד תפילה. נוהג שבעולם כל אחד נכנס שמה עשרה קולות נכנסו לתוך אוזן אחת, מה עם התפילה? תפילות כל בריאה, הוא שומע כולם כאחת, שומע תפילות, אם נאמר כאן ושומע תפילה, עדיך כל מסב יבואו, להביט בכל אחד אחד מישראל ולומר לו אנוכי השם אלוקינו. הרוחים לזר בפסיקתא הזאת לומדים מתפילה שהכדור האחרונה אנוכי השם אלוקיך הייתה פנייה ישירה לכל אחד ואחד לחוט. כמו תפילה זה ברור לפסיקתא כאילו רק אחד מתפלל. כל אחד הוא שומע תפילת כל אחד ואחד. לא נאמר שומע תפילות, אלא שומע תפילה. אבל יש לזה גם יסוד שמורר אצלנו הרהורים. המשנה אומרת, עולם ההורים לפניו כמדי מרום. נעברון יש לקי שמר כמעלות נעברון הדרך קצר אומר השירים שניים יכולים ללכת זה לצד זה שהעמק עמוק משני צבעי הדרך אחד אחד ככה הדין כל אחד עומד לבד,
בפני כיסי הכבוד לדין. שלא יחשוב אדם אם כל כך הרבה כל עולם כולם עוברים לפניו, אני לא גרוע מהם. יש לי משהו יותר טובה עם אחרים. אומרים חזל, את עומד יחידי לפני דין. אבל בני מרון, אדם זהיר, הוא יכול לעלות ולא פחד. אבל יש גם דיבוי אחר. הראשון היה כמו צום, כבני אמרנה, ככבשים שמונים אותם לעשרם, אחד אחד. אבל יש משהו יותר קשה, כחילות בן דוד ודוד יוצאים למלחמה, יודעים שלא כולם יחזרו. אדם לא יכול להגיד, אני לא גרוע, ויש אחרים יותר גרועים. אבל גם אם היו נזכרים כולם בסקירה אחת, כפי שהמשנה אומרת, דרכת. אילו לא היינו עומדים יחידים בפני קייס המשפט, עדיין אדם לא יכול להגיד בביטחון, אני לא יותר גרוע, אני אולי יותר טוב מאחרים. אין אדם יודע מה משקלו של כל אחד. משה רבינו היה אמר מכל אדם על פני אדמה. מה הוא חשב? הוא ראה אנשים שכל הדאגה שלהם זה בשר. ומשה רבינו אמר, הוא חשב שהם שווים יותר ממנו. אלו משה בן ידע, הדברים תלויים גם בהשקעה, מה הקדוש ברוך הוא השקיע בי ומה הקדוש ברוך הוא השקיע בהם. אולי אם אני הייתי במצב שלהם, לא הייתי מגיע לדרגה כזאת. אתם כמה דרבה מהם, מה לדע? דורא ימר לי, זיל קטלי לתנוני, תערוב את ההור, ובלו אנחנו נערוב אותך. אמר לי, מה איכם זה דיר מדדם, ודמח סמטים, נערך שתבר שכה יותר אדון, שמדם שלא הוא יותר אדם, אומר אשי. הוא באת לשאול על כך מפני שאתה יודע שאין מצה עומדת בפי פיקוח נפש. אין זה דבר לשאר הלאות. התורה לא התירה לדחות את המצה למפני חיבת נפשו של ישראל, וכאן אמירה נעשה בנפש העמדה. מי יאמר? שנפשך חייבה לפני מקום יותר משל זה, דלמדי חייבה. מנהי לך שאתה יותר חביב מנהו. כל כך הרבה אנשים חושבים שהם יותר חביבים לפני הקדוש מאחרים. הם שייכים למגזר יותר חשוב, יותר דתי. אם יבוא לאדם לומר, תראות אדם למגזר פחות,
שלא מקיים מצוות, שעושה עבירות. הרי כאן בטוח שהוא חביב יותר לכל מקום, אף על פי נאמרים, מניין לך? מניין לך שאתה חביב יותר? יכול להיות שהשקיעו בך יותר, אולי היית גם מצב כזה, היית מוריד, נולדת חברה כזאת, היית מקבל את החינוך שהוא קיבל, אולי היית יותר גדול. וכמשני דברים אדם לא יכול לומר, אולי אני הכי גרוע. יש העניין המרכזי בסליחות זה גילוי מידות. הכל הנפש זה גילוי. שני מסרים יש לנו כאן חזר אומרים ויבוא השם על פניו ויקרא אברהם יוכל מלא מקרא, כתוב ירשן אומרות. מלמד שליטת תיף הקדול וברכו כשבי הציבור, לרנו למשה סייד התפילה, אמר כל זמן שישי וחותים, יעשו לך את הסדר הזה, ואני מוכי להם. יש כאן שני מסרים כאן. הדורך מתעטף כשפיע הציבור. המסע הראשון, הקדוש ברוך הוא מתפלל איתנו. הקדוש ברוך הוא כביכול איתנו מתפלל. כמו שאומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין. להגיע מיה לבעל השם יקום במקום קודשו. מפיך הפיים מובן, לבן ועוד. אבל אם אדם מתפלל, הוא יודע שהקדוש הוא גם כן מתפלל איתו. בתפילה, אדם קרוב לקדוש ברוך הוא עד כדי כך, שכביכול מרגיש שהקדוש ברוך הוא מתפלל איתו. לך אמר לי, ויבקשו פניי את פניך השם אבקש. מה הפירוש המילה? לך אמר לי, ויבקשו פניי את פניך השם אבקש. מה ליבי אומר לי? את מי לבקש? אומר רש"י, לך מניב בשליחותך, אדם מסוגל להגיד שהקדוש ברוך הוא נמצא בליבי, והוא בשליחותו אני אומר את המילים, ויבקשו פניי. אני שליח של הקדוש ברוך הוא, ליבי שליח של הקדוש ברוך הוא, ואני אומר, בקשו פניי. המסר השני, התעטף הקדוש ברוך הוא, שליח ציבור. משה רבינו ביקש, עוד הנה דרכיך. הקדוש ברוך הוא ענה לו, אני אעביר את כל טובי על פניך וקראתי בשם השם לפניך. מה זה כל טובי? הבריאה והתורה. שני המליטים טוב. הבריאה, כל אשר עשה שמיני טוב מאוד, טוב לתורת פיך. מה התמצית של כל כתובו של הקדוש ברוך הוא? זה 13 מידות.
יש גם מסר נוסף. אדם צריך להיות בלי תחליף כשלי הציבור. מה זה עטיפה? אדם צריך להסתיר את אישיותו בלי תחליף. תשכח מישיותך. אתה מתפלל את הקדוש ברוך הוא. את כל האגו שלך, את כל הצרכים אישים שלך. אתה מסתיר את אישיותו. אבל יחד עם זה, כשליח ציבור מרגיש את האחריות כלפי הציבור. בדברים תלויים זה וזה. אם אדם רק יתעטף, מסתיר את אישיותו, יש חשש שיגיע לידי התבטלות, ביטול עצמי. אדם שמתבטל כולו, הוא רואה את עצמו כאפס, מה אפשר לדרוש ממנו? מה אני? מי אני? אני עבר מעבר. אבל הקדום חודר איש מאיתנו, להיות כמו, מה הוא עבדה, מה הוא רחום, עבדה תהיה רחום, מה הוא חנון, עבדה חנון. מה הוא מבקר חנים, מה תפתר מבקר חנים. אין התעטפות, אין עשתה אישית מבלי האחריות של הציבור, כשפי הציבור. זה המסר אומר הקדוש ברוך הוא. אתם רוצים ומבקשים סליחה? תהיה לך הרגשה הזאת. אתה עטוף, אתה מסתיר את אישיותך, ויחד עם זה מרגיש אחריות כלפי הציבור. הקדוש ברוך הוא הביא להביא על הלכות, הוא יל בניך.
י"ג מידות רחמים. כל אחד חייב להקרים חסד ורחמים. אישיתו תהיה עקיפה, אבל נוחותו תהיה מורגשת. כל אחד יכניס את החיוב הגדול. נדרש ממך להיות פקדון בחומה הוא הפתה. ואנחנו הקטנים, גדלים וריקים, אנחנו עומדים לפקדון בחומה, אומרים לנו, רק מכל אמרנו, בושנו גם נחלמנו. גדלים וריקים עומדים לפניך. ועם כל זה, מה הוא הפתה? איזה תביעה ענקית, איזה תביעה גדולה. יסוד כל הדבר הזה, עמידה על אימן הקדוש ברוך הוא אדם צריך להיות הרגשה כזאת, שממש עומד, עומד לפני השכינה. התחושה הזאת תעמי לי מהקדול ברוך עם כל החושרות שלנו. אנחנו עומדים לפניו. תמידה לפניו צריכה להיות כתנאי לכל תפילה. שלוש פעמים ביום. אבל אנחנו עומדים עכשיו לפני יום הדין. אז היסוד הכל צריך להיות עמידה לפני הקדוש ברוך הוא. עמידה לפני השם. מצד אחד זה מטיל עלינו פחד. מצד שני זה נותן לנו תחושה של חוזק. הקדוש ברוך הוא רוצה בנו. הקדוש ברוך הוא מוכן להשתתף בתפילה שלנו. אנחנו לא דחויים חס ושלום. אנחנו מצויים בפני הקדוש ברוך הוא. קם אדם משקיע כל השנה להתקרב לקדוש ברוך הוא. רמז כלשהו שקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. אנחנו באים ואומרים 13 מידות. אומר הקדוש ברוך הוא, תרגיש את עצמך כשליח ציבור כאחריות. ותסתיר את הדברים האישיים שלך. הבעיה זה לא אתה, אלא הבעיה אחרים כלפי ציבור. אנחנו מנצלים את הימים האלה לבקש שכדור לא תיעזור לנו גם להתקרב אליו. לשוב אליו. תשובה של אהבה, תשובה של פנייה, תשובה של יראה. קראנו לפני כמה שעות, אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם. איזה זכות זאת. הגדול בזכינו, נוכל לפנות אליו את התחושה הזאת, שכדור הוא קרוב אלינו. אנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו.
יכתבינו, יכתבינו לחיים דגושום, ונזכר לשנה טובה. בשנה שהרגשת יש מתקרבים יותר לקדוש ברוך הוא. Thank you.